אני רוצה לספר לכם על יהודי גדול בשם רבי יעקב קמינצקי. הוא היה ראש ישיבה בארצות הברית. הוא היה מגדולי הדור. הוא בעצם זה שיחד עם רבי משה פיינשטיין הרימו את יהדות אמריקה, הפכו אותה למה שהיא היום, כאשר יש שם ישיבות ותורה, זה הרבה הרבה נזקף לזכות שני הרבנים הגדולים הללו. וסיפר עד ראייה על הקשר המיוחד שהיה בין רבי יעקב לבין אשתו. והלוואי עלינו, כמו שאומרים, ויכוחים מעין אלו. הוא סיפר שהוא היה בחתונה, ורואה את רבי יעקב מדבר עם יהודי מסוים. והנה הרבנית עומדת מעבר למחיצה ומסמנת לרב הדגול, המבוגר, שיגיע. הוא עזב את בן שיחו, התנצל, והוא רץ לעבר המחיצות לראות מה בפי הרבנית. ואז הרבנית שואלת אותו, בעלי היקר, מתי אתה מתכנן לצאת? ענה לה, מתי שהרבנית רוצה. ואז עונה לו הרבנית, הרבנית רוצה לצאת כשהרב רוצה לצאת. רבי יעקב לא התבלבל ואמר לי, תשמעי, הרי כתוב שבמענייני עולם הזה, את קובעת, בענייני עולם הבא אני קובע. אם להישאר בחתונה או לא, זה ענייני עולם הזה, את תחליטי, מה שטוב לך, אני זורם. אמרה לו, בעלי היקר, אבל לשמוע בקולך, זה העולם הבא שלי. מדובר פה בענייני עולם הבא, לא עולם הזה. ואז רבי יעקב אומר, טוב, את יודעת מה? אם זה נקרא ענייני העולם הבא, אם זה נקרא ענייני שמיים, אז אני מכריע שאנחנו נישאר כמה שאת רוצה. ואז היא אמרה לו, הרב, כמו כל אישה, כן, רק בסוף היא אומרת מה היא רוצה באמת, אני רוצה להישאר עוד חצי שעה. ספק רבי יעקב את כפיו, אמר, מצוין, אין שום בעיה בשמחה. סיפר עד הראייה, כשאני ראיתי את הדבר הזה, התחלתי להבין מה הגדלות העצומה של חכמי ישראל. הזמנו של רבי יעקב היה יקר. נראה היה שהוא כבר אמר את המזל טוב וכבר כיבד את האירוע, והוא כבר היה עם הפנים ללכת. אבל כשהוא רואה שאשתו רוצה להישאר עוד קצת, ולהיפרד לאט לאט אצל נשים זה טקס, אז הוא בא לקראתה. וכל הזמן שלו כביכול, היקר והקדוש, לא בא ולא נלקח בחשבון הכל כדי לעשות שלום בית. הוא אמר, למדתי גם איך מתווכחים. תראו איזה סוג של ויכוח. ככה מתווכח אדם גדול עם אשתו. הוא חושב כמה לעשות טוב לה, והיא חושבת איך לעשות טוב לו. בדרך הזו חיים בשלום בית. כך זוכים להשראת השכינה.